משרד התחבורה וחברת נמלי ישראל מחליטים על הקמת נמל בינלאומי בחיפה, ראשון מסוגו, שיהווה שער כניסה לספינות ענק מהסוג החדש. במכרז זוכה שותפות של אשטרום ושפיר. בניית נמל בים פתוח היא משימה מורכבת המחייבת התמודדות עם 5 אתגרים הנדסיים כבירים. הערכת שובר הגלים הראשי של הנמל בכ-900 מטר בים הפתוח. בניית שובר גלים משני באורך של כ-2,000 מטר, הכולל בתוכו רציף של כיסונים בעומק 18 מטר. בניית רציפים לעגינת הספינות באורך של כ-2,000 מטרים ולעומק של כ-18 מטרים. ייבוש ומילוי של השטח התפעולי של הנמל בשטח של כ-900 דונם. בשנת 2015 הן יוצאות לדרך. 1,800 עובדים, 60 כלים יבשתיים, 60 כלים ימיים, 300 מסעיות הנכנסות ויוצאות מהאתר מדי יום, מפרויקט שמתוקצב בהיקף של כ-4 מיליארד שקלים. בשלב הראשון, שפיר ואשטרום אוגרות כ-6 מיליון טון אבן על מנת לשמור על רציפות העבודה. האתגר הראשון הוא הערכת שובר הגלים הראשי. שובר הגלים בנוי כעוגת שכבות עם שכבה ראשונה הבנויה מאבן, שאותה יצרו באמצעות ספינות מיוחדות. השכבה השנייה עשויה מסלעי בזלת. ולבסוף, בשכבה העליונה, כ-42 אלף אנטיפרים מבטון משלושה סוגים במשקלים שונים. לאחר פירוק הראש הישן, שובר הגלים הראשי הוארך והוקם בו גם ראש שובר חדש. במקביל לשובר הגלים הראשי, הוקם שובר הגלים המשני. הוא יוצא מהחוף ומגן על הנמל מצידו הצפון-מזרחי. בצידו הפנימי נפרסה יריעה גיאוטכנית מבודדת ליצירת שכבת איתום על שובר הגלים. בחלק העמוק של הנמל הוקם רציף של כיסונים כהמשכו של שובר הגלים המשני. הכיסונים הם מבני בטון ענקיים שנוצקו על דוברה מיוחדת. הושתו למקומם באמצעות צירות גרר וקובעו בקרקעית הים בדיוק של מילימטר על מנת ליצור שובר גלים מבטון אשר ישמש גם כרציף גוררות. על מנת שספינות הענק יוכלו לעגון, הוקמו הרציפים. הם בנויים מקיר שיגומים כפול מפלדה בעומק של 45 מטרים. האתגר המשמעותי היה נעיצת השיגומים לעומק של 25 מטרים בתוך הקרקעית, בים הפתוח ובדיוק מילימטרי. לצורך ביצוע המשימה, שפיר ואשטרום הביאו לארץ אסדה מיוחדת בעלת עוצמה רבה לנעיצת השיגומים במקומם. את רעש הנקישה אפשר היה לשמוע עד חיפה. האתגר האחרון היה מילוי שטח הנמל. החול הובא מעומק הים על מנת להעמיק את המים הקרובים לרציפים, והעבירו אותו לשטח המיועד במספר ספינות מחפר בעלות ציוד ייעודי לביצוע משימה זו. ליצירת שטח הנמל נדרשו 10 מיליון קוב חול שיוצרו באמצעות עמודי חצץ בכדי להקים את מבני התפעול של הנמל החדש. אשרום ושפיר השתמשו ב-11 מנופים ו-120 אלף עמודי חצץ בקוטר 1.20 מטר ובעומק של כ-20 מטר, ובאמצעות מחטים ויברציוניות החדירו 3 מיליון טון חצץ בקרקע החולית על מנת לייצב אותה. בשלב האחרון, שפיר ואשטרום יצקו מסילות לעגורנים, סללו רציפי אספלט, הציבו מגדלורים והשלימו את החלק התפעולי של הנמל. בשנת 2018 החלה העברת שטחי התפעול למפעיל הנמל החדש, וביוני 2020 עגנה בנמל הספינה הגדולה הראשונה. על אף מורכבות הפרויקט, אשטרום ושפיר עמדו בכל אחת מ-33 אבני הדרך שהוגדרו וסיימו את העבודה שנה וחצי לפני המועד המתוכנן. נמל המפרץ החדש חיפה יתחיל לפעול בשנת 2021 ויהווה פורטל משמעותי ליבוא סחורות בהיקפים חסרי תקדים לישראל ואף למדינות השכנות. וכעת, כשמנופי הענק מוכנים לפרוק ולהמיס אוניות מכל הסוגים, ניתן לברך על המוגמר.